ליאור, יוצאים למחנה אימונים ראשון של הקבוצה, רגע לפני פתיחת העונה, איך התחושות? תחושות טובות, למעשה כבר אנחנו תקופה ארוכה שמתאמנים ביחד, אבל נוסעים למשחקים מעניינים מאוד, מול קבוצות ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה יהיה מבחן ראשון ברמה הגבוהה, ואני מקווה שאנחנו נעמוד בו. בלי קשר, ככה זה קצת זמן ביחד, להתאחד, להיות ביחד במלון, לישון ביחד, לאכול ביחד, זמן טוב להתאחד. באופן כללי, איך אתה מתרשם מהאווירה בקבוצה מפתיחת האימונים? אווירה נהדרת, חבר'ה מדהימים, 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 לא יכולתי לבקש טוב יותר מזה. עובדים קשה, כל אימון, חבר'ה מדהימים, רק שימשיך ככה. תודה ליאור. עודד, יציאה למחנה אימונים ראשון של הקבוצה, רגע לפני פתיחת העונה, איך התחושות? טורניר ברמה גבוהה, אנחנו צריך להיות, שמע, החלון הזה של פיבה, אני חושב, קצת פגע בהכנות לכל הקבוצות. אז ככה אנחנו נצטרך גם בטורניר, תוך כדי בין לבין המשחקים, להשלים קצת, להדביק פערים, לחבר את כולם יחד, כי לפני החלון של הנבחרת, באמת ההכנה הייתה אופטימלית. שחקנים קצת עזבו לנבחרת, קצת מעט פציעות, אבל סך הכל אני חושב שמגיעים עכשיו לטורניר הכנה במצב סביר פלוס, אבל יש עוד הרבה עבודה. מה המטרות העיקריות מהמחנה הזה? שוב, בעיקר יש הרבה דברים שעוד עדיין צריך להוסיף מבחינה מקצועית, אבל להרגיש את השחקנים, להרגיש את הסבל, את הסגלים, להרגיש בעצם את ההרכבים הנכונים, ככה לבחון את עצמנו מול קבוצות ברמה הכי גבוהה באירופה. באופן כללי, איך התחושה בקבוצה, ברמה המקצועית, לקראת פתיחת העונה? תענוג, אני, כמו שאמרתי, מהיום הראשון. היה אפשר להרגיש את זה, שמנו דגש על הצד, אפשר להגיד, על האופי של השחקנים. הצלחנו, במובן הזה הצלחנו יתר על המידה. לא יודע אם יש כזה דבר, אבל הצלחנו מעל המצופה. וזהו, עכשיו רק נשאר לנצח, שזו העבודה הקשה. בהצלחה עודד, תודה.